בוא אהרון, שלום לך. שלום. יושב ראש מטה המאבק להסדרת עמונה, התחלתם לארוז? אוף, איזה שאלה. לא, חס וחלילה, אנחנו מקווים מאוד שהמחנה הלאומי, ממשלת הליכוד, עם חבריה מהבית היהודי ומכולנו ומישראל ביתנו, עם שר הביטחון הזה, ימצאו כל פתרון שלא יביא לפינוי יישוב יהודי, שיושב 20 שנה על הקרקע, אפילו יותר, מאות ילדים, 40 משפחות, 200 ילדים, צורך העניין, 40 משפחות, אנשים שגדלו שם, שמחזור חיים שלמים עברו שם, שילדים שהיום נולדו שם מתחתנים וחוזרים לגור במקום. לא עוקרים ככה יישוב. לא בעולם, לא בעולם מודרני, לא בעולם דמוקרטי. נדמה לי שתל אביב היא יחסית עולם מודרני, נכון? אפשר לומר. הייתה שכונה שנקרא שכונת ארגזים, שפינו אותה, סליחה, תל עמל. תל עמל, שפינו אותה. גבעת עמל. גבעת עמל. פינו אותה לפני כמה חודשים, אנשים חיו שם, אמרת, מחזור חיים שלם, נולדו להם שם ילדים, ובכל זאת הקרקע לא הייתה שלהם, אמרו להם, אנשים יקרים, עם כל הכבוד, יש פה בעלי הון שרוצים לבנות כאן מגדלים, תתכבדו ותתפנו, והיה שם מאבק עיקש, והיו חברי כנסת שהתייצבו ליד, לצד אותם תושבים, ובסוף, מה לעשות, מדינת חוק, אמרו להם, עם כל הצער שבדבר, אתם תצטרכו להתפנות, והם יתפנו, משום שהאדמה היא שייכת לאדם אחר. אז חשוב לציין, אנשים שגרים ביהודה ושומרון, זה קצת מצחיק לומר, אבל אנשים שומרי חוק. יש פה מצב שעמונה יקצה קרחון, עמונה היא חלק מסיטואציה כוללת של אלפי משפחות, שנמצאות בשטח, ובשנים עברו, כשהנורמות היו פחות מהודקות, כשהנורמות המשפטיות היו פחות מדויקות, כשהתרבות הסמוך הייתה יותר נפוצה, בנו יישובים לא רק את אופרה, לא רק את עמונה, גם את אופרה וגם את שילו וגם בבית אל, ויש היום בערך לפי עומדנים של משרד הביטחון 4,500 יחידות דיור במודיעין עילית. זה עוד לא שמעתי, שמעתי על 2,000, 4,500 זה מספר חדש. בואי נסבר את אוזניכם. זה קופץ כל שבוע. לא, בואי נסבר את אוזניכם. יכול להיות שאתם מגדילים את המספרים כדי להלך אימים, כדי לומר, זה לא רק 40 בתים בעמונה, אלא זה מסה שלמה, זה ישליך אחר כך על כל היישובים. תני לי לסבר את אוזניך ואת אוזניכם. יש שני חלוקות, שני סעיפים, שתי חלוקות. יש בתים שנבנו מלכתחילה על קרקע פרטית, ויש בתים שנבנו בתוך יישובים, בתוך טבעות, כמו ביישוב אלי, או כמו ביישוב כוכב השחר, או כמו ביישוב מודיעין עילית, שזה חצי עיר. ולאחר מעשה, למפרע, נגרעו ממה שנקרא קו כחול מהטבע של אותו יישוב. וכתוצאה מזה בדיעבד, לא לכתחילה, כן. כמו בעמונה, כמו באופרה, אלא בדיעבד התברר שהבניינים, לפעמים, במודיעין עילית מדובר על בניינים, הם לא חוקיים. משרד הביטחון מדבר... בוא אני אגיד לך משהו. אני רק רוצה לסבר את זה. משרד הביטחון, לפי עומדנים של משרד הביטחון, מדובר ב-2,000 יחידות שנבנו לכתחילה על קרקע פרטית, ועוד 2,500 סדר גודל. אז עכשיו שאלת אותי לגבי שאלה החוקית. באמת יש פה בעיה חוקית. צריך לשים את זה על השולחן. השאלה היא עכשיו מה עושים עם הבעיה החוקית הזאת. האם לממשלה ולפרלמנט הישראלי יש כלים חוקיים להסדיר את הבעיה המשפטית הזאת. אז בג"ץ אמר את דברו. רגע, הוא אמר שכשיש אינטרס של אדם שגר 20 שנה בבית על קרקע פרטית של אדם אחר, האינטרס של בעל הקרקע גובר על האינטרס של האדם ש... עכשיו, זה שהמדינה... זה לא בדיוק מה שבג"ץ אמר. זה שהמדינה עצמה עין. או מלכתחילה אמרה לעצמה, אנחנו קודם כל נבנה ואחר כך נראה מה אפשר להסדיר. זה נכון שיש... יש אנשים שקנו שם, חלקם אולי בתום לב, אחרים בידיעה, אבל הם חיו שם על זמן שאול. אמר השופט מני מזוז, החוק בשתי עתירות שהוגשו לגבי שני כפרים בנגב, אל זרנוג וביר הדאג', שיושבים על קרקעות פרטיות יהודיות. אמר השופט מני מזוז, חוק זה לא הכל, אי אפשר לעקור אנשים מביתם. אנחנו אומרים דבר... אתה יודע מה ההבדל? אבל ההשוואה היא לא נכונה. תנו לי שנייה להשלים. כי הנגב הוא בתוך השטח הריבוני של מדינת ישראל, המקובל. או, עכשיו הגענו, עכשיו הגענו לזה, את צודקת. הוא לא שנוי במחלוקת. רגע, או, יפה, אנחנו בממשלה שמבחינתה לכאורה, יהודה ושומרון זה לא שטח שנוי במחלוקת. זה לא נכון מה שאתה אומר. או, זאת בדיוק. כי לו הממשלה הייתה חושבת, זה שטח לא שנוי במחלוקת, הייתה מכילה את החוק הישראלי. רגע, עכשיו נגעת בעניין עצמו. אנחנו דורשים, אנחנו דורשים, ממשלת ישראל הנוכחית, לא הייתה ממשלה לאומית כמותה בישראל, בשנים עברו, לאחוז את השור בקרנו, להבין שמדובר גם בבעיה מדינית. זאת אומרת, כשהממשל האמריקאי דורש בצד אחד לפנות יישוב של 21 שנה, שזה עמונה, ובצד שני להסדיר
מאחז בדואי בלתי חוקי באדמות סוסיה, בין שנה אחת, יש פה אמירה לאומית, יש פה אמירה מדינית. השאלה המדינית היא האם יהיו יהודים ביהודה ושומרון או לא יהיו יהודים ביהודה ושומרון. ומה שאנחנו דורשים... אני חושב שהשאלה הזאת כבר הוכרעה. לא, מה השאלה? לא, בדיוק. השאלה אם היהודים יחיו על אדמות שהם גזל, או על אדמות שהם כרגע נחשבות אדמות מדינה. אני, את מאשימה אותי בגזל. אני חייב להגיד... אני לא אמרתי את זה, אמר את זה בני בגין. אני חייב... בני בגין אמר את זה. בני בגין גם אני ישבתי איתו, והוא אומר דבר פשוט. הוא אומר, אם לקחת בטעות, אולי אתה צריך להחזיר בטעות. אני אומר דבר כזה, אם המדינה השקיע והייתה מעורבת במקומות שיושבים שם מאות ואלפי משפחות. אז עכשיו מה אנחנו רוצים לעשות כמדינה? לעשות טרנספר לאותם אלפי משפחות? הטענה של הגזל, הרי בישראל יש חוק, מנגנון משפטי שנקרא בנייה ונטיעה במקרקעי הזולת. אם אתה בתום לב בנית במקרקעי הזולת... אתה צודק בתחומי שנייה, הקו... רגע, שנייה. לא, אתה בנית... אתה מטעה כשאתה שנייה. אומר את הדברים האלה, משום... לא, זו לא הטעיה. השאלה אם אנחנו... השאלה אם יש מחוקים... הדין הבינלאומי בדיוק. הוא זה שקובע, ולא צודק. חוקי יצא, מדינת במאה, ישראל. את צודקת במאה אחוז. ואז השאלה המופנית לממשלת ישראל, האם אתם מכילים את החוק הישראלי ומייצרים מנגנון משפטי, וזה חוק ההסדרה, לאותם תושבים יהודים כדי שימשיכו לגור יהודים ביהודה ושומרון? או שאתם בעצם מאפשרים מצב חקיקתי איזושהי לקונה בחוק, ובאמת אומרים באנדרסטייטמנט או בצורה מפורשת, לא יכולים לחיות יהודים ביהודה ושומרון. כי היום זה עמונה, מחר זה עופרה, מחרתיים זה בית אל, אחרי זה זה שילה, אחרי זה זה אלי, וזה תופעה ונורמה שהולכת ומצטברת. ואנחנו היום תושבי עמונה מרגישים כמו הילד ההולנדי שתוקע את האצבע בסכר. ואם לא נאבק, ואם לא נתמודד, ואם לא יסדירו כן. על החולה, הסופני שעומד לפתחנו עכשיו, לא ייתנו לו את התרופה. אז מה יקרה? אם יזיזו אותך, מה יקרה? אתה אומר שכל ההתנחלויות הן לא חוקיות? לא, אנחנו אומרים דבר פשוט. זה השמאל אומר, זה הוא לא יכול להגיד את זה. במדינת ישראל הקטנה, מה שנקרא, בשנות ה-50, 60, 70 ו-80, נבנו יישובים לא בצורה מוסדרת. ואז היה תהליך של רה-ארגון בישראל, שבאמת החוק הישראלי חל במלוא עוצמתו, וארגנו מחדש את כל היישובים היהודיים. לדוגמה, היישוב רחוב הוקם ב-1952, ומוסדר בשנת 2000. אבל אתה לוקח אותנו, אביחי, אבל אתה לוקח אותנו במקומות. אז אני שואל אותך, בוא נלך על התסריט שלא מצליחים להגיע להסדרה, להבנה, ומגיע תאריך היעד שבגץ קבע. אתה, כאזרח ישראלי שומר חוק, מה אתה חושב שצריך לעשות? מה יקרה לקראת סוף דצמבר? אני מחזיר לך את השאלה. את כאזרחית שומרת חוק במדינה דמוקרטית, האם את מאמינה בזכות המחאה? זה למשל זכות יסוד של כל אזרח במדינת ישראל. אני, אבל אני, מה זה אני קשור? אומר, מה זה קשור? אנחנו מנהלים את קרב חיינו. גם על הבית, וגם על האמונה, וגם על הציונות, וגם על הדרך, וגם על המשפחות, וגם על הילדים שיעקרו מביתם. ומבחינתנו, כשאתה יוצא לקרב חייך, שיש לו השלכות רוחב מאוד מאוד משמעותיות, אנחנו פה נצא לקרב חיינו, למאבק חיינו. והוא מאבק הכי דמוקרטי והכי עממי. אני תמיד אומר, אם נהגי המסעיות בצרפת... אלים? אם נהגי... רגע, אני תמיד אומר, אם נהגי המסעיות בצרפת יכולים לצאת, לעלות על בריקדות, על 0.5% בפנסיה, והקוראים באירלנד יכולים לעלות על בריקדות בשביל לדאוג לתנאים הסוציאליים שלהם, אנחנו שעוקרים אותם מהבית... אין לי ויכוח איתך זכות המחאה. אני שואלת, האם נחזור לתמונות של 2006, לפינוי אותם 9 בתים בממשלת אולמרט, פינוי שהיה פינוי אלים וטראומטי לכל הדעות. אני מסכים איתך ב100%, זה היה אלים וטראומטי לכולנו. הנה, התמונות ואני, רוצות מאחוריך. אני חייב להגיד לך שקשה לי מאוד לראות את התמונות okay. האלה, כמי שהיה שם וכמי שרואה אותה מדי פעם, כל פעם זה מכה בי מחדש. Okay. אנחנו מאוד מאוד מקווים שלא נגיע לתמונות האלה. אנחנו מאוד מאוד מקווים שהדרג המדיני, ראש הממשלה, שר הביטחון, שרת המשפטים, ייקחו אחריות על הסיטואציה וייתנו מזור לכל אותם... ואם הם יגידו מה של ליברמן אומר לכם. אני שנייה להשתית המשפט. כן, סליחה. ייתנו מזור לכל אותם אלפי משפחות וייתנו פתרון בחוק, לא מחוץ לחוק, לא מחוץ לגדר, בחוק. למרות הדין הבינלאומי, בסופו של דבר המחוקק הוא הריבון, המחוקק הוא זה שקובע איך ובאיזה נורמות ובאיזה חוקים יחיו פה אזרחי מדינת ישראל. המחוקק ייקח את הסיטואציה הזאת, יפרק אותה וייתן פתרון חוקי לכל אותה משפחות. שישאיר את הבתים. אני חייב להגיד לך, תשמעי, כלומר, מבחינתך אין פתרון זולת העובדה שהבית שלך יישאר על מכונו. ואני אומרת לך, יש פתרון, שאמר יש שר פתרון. הביטחון, שר הביטחון אמר מפורשות בשבוע שעבר, באריאל, הוא אמר, ההחלטה של בגץ היא החלטה חלוטה, צריך להסתכל למתיישבים בעיניים ולומר להם, הבתים לא יישארו במקומם. מה אתה משיב אני לו? אני מציע לשר הביטחון לצאת מהבית הפרטי שלו, ללכת... בנוקדים. בנוקדים, ללכת שני בתים שמאלה, לדפוק בדלת של השכן שלו ולהגיד לו, הבית שלך
בלתי חוקי. הוא יושב על אדמה פרטית. אתה אומר את זה בידיעה? בידיעה מוחלטת. בנוקדים יש 14 בתים בלתי חוקיים. אחד מהם שני בתים ביתו של שר הביטחון. שידפוק על הבית של השכן שלו ויגיד לו, הבית שלך בלתי חוקי, אחי יקר, אתה צריך להתפנות מפה, אין מה לעשות. וכך, באיזשהו אפקט של דומינו, הרבה מאוד אנשים התפנו מביתם. מה שאנחנו דורשים זה ששר הביטחון לא ינסה לתת, להתייחס למקרה הזה כאל מקרה מקומי, כדי להשיג את השקט שאחר הסערה, כדי לעבור את האירוע הזה, ועד פברואר, כי בפברואר יש לנו עוד 9 בתים באופרה, ואחרי זה יש לנו את נתיב האבות, ואחרי זה יש לנו עוד הרבה מאוד בגצים. יש עשרות בגצים על עשרות יישובים ואתרים. רק ביישוב אלי יש 11 בגצים, 11 עתירות שמתנהלות. לאחוז את השור בקרנה ולתת פתרון הומניטרי. אנחנו במשבר הומניטרי. יד על הלב. רבותיי, זה כבר לא שמאל או ימין. יש פה משבר הומניטרי. נכון שזה, אנחנו יושבים על עניין אידיאולוגי. זה סוגיה מדינית, זה סוגיה מדינית. אני אומר זה, אני אומר, ברור, זה סוגיה מדינית. עם יד על הלב, מה אתה חושב שיקרה? אתה מאמין לנתניהו שהוא ילך עד הסוף איתכם? אני רוצה לספר ברשותך סיפור אישי. הבת שלי, התיק שלה, קרוע, והיא ביקשה תיק חדש. אלא שמה, הוא לא בדיוק קרוע, והיא ביקשה תיק חדש, וסבתא שלה קנתה לה בסוף השנה שעברה תיק. אמרנו, בואי תחכי עד חנוכה, ונקנה לך תיק בחנוכה חדש ויפה. אז היא אמרה, אני לא רוצה תיק חדש בחנוכה. למה את לא רוצה תיק בחנוכה? כי בחנוכה מפנים את המונה. אנחנו מתפעלים שזה לא יקרה. הסיטואציה הזאת היא סיטואציה אנושית. אני מדבר על משבר הומניטרי, זה נשמע ככה גדול. זה משבר ברמה, זה אגרוף לבטן, תסלחו לי. ואני חושב שאנשים צריכים להבין את זה. לעקור משפחה מהבית שלה 20 שנה, אני לא יודע איך אפשר להתמודד עם זה. כבר היו אנשים שהתמודדו, אמרנו, הייתה כמובן ההתנתקות וצפון שומרון, והיו אנשים שגרו בתל עמל וגם הם נאלצו להיפרד מהבתים שלהם. ואני חושב שזה קשה בכל מצב, דרך אגב. את יודעת שהחוק לא מפנה, חייבי משכנתאות, הוא גם לא מפנה מהבית שלהם. זה לא כזה פשוט. זו סיטואציה שהיא קשה נקודה. אתה צודק בהקשר הזה. אבל כשבאתם לגור שם, ידעתם שזה המצב? שום דבר, אני מסביר עוד פעם, הנורמה... לא ידעת? עזוב את הנורמה, אני שואלת... אני אומר לך בשום פנים ואופן. אזרח שקונה נכס, הוא הולך ובודק בדרך כלל על מנת לראות, וחברת הכנסת קורן תגיד לך, הוא הולך לראות אם מתכוונים לבנות לו ליד הבית קניון, אם הוא הולך לבנות בריכה, אם מה תוואי הכביש יעבור, הוא אמור לבדוק מה הסיטואציה במרחב שבו הוא קונה את הבית שלו. אז אני שואלת אותך, אם כשאתה... קנית את הבית? אני אומר, כשאנחנו... הבית שלך... שכרתי את הבית, כן, שלך בסחירות. אתה גר בסחירות. נכון, לא, אז גרתי בסחירות, היום בנינו שם בית. בניתם בית. אבל אני רוצה... אז לא בדקת מה המעמד של הקרקע ושל ה... ודאי, ודאי בדקנו. בא ראש המועצה ובא סגן שר השיכון, ואחרי זה שר השיכון בעצמו נתן שרנסקי, ואמרו, האדמות האלה שייכות למדינת ישראל, ואנחנו נשקיע פה, ובאמת השקיעו מיליונים בהכשרת מגרשים, ובאמת חברת חשמל מתחה קו מתח גבוה, ובאמת חברת מקורות מתחה מים, ובאמת בזק מתחה תשתיות. איך כל זה קרה? האזרח הקטן בין 20 וקצת, חייל משוחרר, סטודנט, מסתכל שהרשויות באמת באות למקום ומשקיעות בו מיליונים, מיליונים של שקלים. וכשמזכיר היישוב ב-99 מקבל מכתב מהסוכנות היהודית שאומרת, גיבשנו תב"ע, תוכנית בניין עיר ליישוב עמונה. מה אתה צריך לחשוב? אתה חושב שהמערכת הולכת להשקיע ביישוב הזה? המחשבה היא שהרשות שבנתה היא הרשות שתיאלץ להרוס, ועם כל הצער שבדבר ייתכן שהתושבים יצטרכו לשלם את המחיר של הטעויות של המדינה. ונורית קורן תספר לך תכף, אנחנו הולכים לגעת בעניין אחר שמטפל בו, כמה האזרח הפרטי בסופו של דבר משלם על טעויות ועל מחדלים של המדינה. האזרח הקטן נאלץ לשלם בגדול, אלא אם כן אפשר לפתור את העניין הזה בחוק. טוב, זהו, עד כאן בעניין הזה. אביחי בוארון, אנחנו נסתפק בדברים האלה שלך. תודה רבה לך שבאת, ועכשיו אנחנו...